שלום, אני רונה כספי ואני רוצה לספר לכם על האלבום החדש שלי. מדובר באלבום טריו רוק עוצמתי. שלום, אני ירונה כספי ואני רוצה לספר לכם על האלבום החדש שלי. מדובר במכה של רוק אנד רול הפרצוף. שלום, אני ירונה כספי ואני רוצה לספר לכם על האלבום החדש שלי. מדובר שלום, אני אלבום, ואני רוצה לספר לכם על הירון הכספי שלי. זה לא אני! זה לא אני! שלום, אני ירון הכספי, ואני רוצה לספר לכם על האלבום החדש שלי. מדובר באלבום טריו רוק עוצמתי. אנחנו עובדים עליו בשנה האחרונה די באינטנסיביות, ובזמן הזה הפכנו להיות חברים טובים, חברים קרובים אפילו. קרבה וחברות זה דבר שמאוד חשוב, והטריו רוק האדיר הזה... חלאס, תשבר לי הזין כבר, די! זה לא אני! שלום, אני אורן הכספי, ואני רוצה לספר לכם על האלבום החדש שלי, אלבום טריו רוק עוצמתי. עבדנו עליו מלא זמן על להקה ואני, הופענו מלא בכל הארץ. זה אני אורן הכספי, היי. חייבת להגיד שמזמן לא הרגשתי כזאת אנרגיה, כזה שיתוף פעולה, כאילו שלושתנו אחד. אני אוהבת רוק אנד רול. זו! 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 זו!